השמיים והמים אשר מעל
אשר מעל השמיים. יעלנו את שם אדוני כרציבה ונפרד, וים איתם עד לעולם, טוב בג'ן ולא יבוא. יעלנו את שם אדוני להיפגש באמצע חודש טבת בנחלאות המופלאה. אז נכוון באמת גם את הלימוד לעילוי נשמת כל מי שנשמתו בקנטים כל מי שזקוק לשפחתל שנפטרו מן העולם. שלום עליכם אחי. ופואש לעילוי נשמת פתיש את הלימוד לעילוי נשמת סוניה בת גרשון ובריאות. נשמת סוניה בת גרשון, שלום עליכם. חיה בת שרה ודפנה בת איתן. גם יש לי פה איזה רפואה אחת בכיס שאני אמרתי שאני לא אשכח אותה. רפואה שלמה של סליה בת לאוריטה. רפואה שלמה, פלא גדול. לא הייתי זוכר את זה בעל פה. ששם ישלח לה ריפוי שלם. רפואה שלמה. אז אנחנו ככה רציתי לשתף אתכם במה שככה נקודה שנגע בי היום. וזכיתי קצת לעסוק בה ונשמח לשתף אתכם. זה בעצם, שלום עליכם, זה בעצם השממה, לפגוש את השממה, לפגוש את השממה שבלב. לפעמים יש לנו כל מיני דברים שמעסיקים אותנו,
והעיסוק הוא אפילו אפשר לומר אינטנסיבי, בריאות. ו... האינטנסיביות הזאת, כשאני רגע אחד פתאום מתפנה ממנה, אז פתאום אני מסתכל פנימה לתוך הלב שלי, ואני רואה שם ממש שממה. בעצם השממה הזאת, אני בעצם מזהה שם היעדר משמעות. השממה הזאת שואלת אותי, לשם מה? שואלת השממה. וכשאני נחשף בעצם ללב שלי פתאום חשוף, ואני מעיז לפגוש את השממה, זה בערך כמו לפתוח את המקרר ולגלות שאין בו שום דבר. חוויה מאוד מתסכלת. אתה אומר, אפילו חלב לא נשאר שם. זה חוויה שיכולה להיות בעצם מבילה, כשאין לך חלב במקרר, והכנת קפה. חוויית השממה היא בעצם, כשאני בשממה, אני בעצם נחשף ללב שלי, אני רגע אחד נעצר משגרת החיים, מעבודה, מלימודים, מכל מיני יציבויות שמחזיקות אותי במהלך החיים, ופתאום אני מוצא שם בעצם תהייה ובהייה, אני בעצם תוהה, אני אומר, מה אני רוצה? מה מחזיק אותי שם בכלל? בתוך הלב. השממה הזאת היא בעצם צעקה מאוד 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 עמוקה, שאומרת לי שכשאני מסתכל לתוכה אני פשוט נבהל, אני לא מזהה אפילו איזה קצה חוט של רצון או של הרגשה פנימית. משהו שם בעצם נסתר ממני, משהו שם נחבא ממני. שלום עליכם. משהו שם לא מתגלה בפניי. אני לא מוצא מאיפה אני מרגיש. אני יכול למצוא את זה במערכת יחסים. אני יכול למצוא את זה אפילו במערכת יחסים ארוכה, שבעצם היינו עסוקים בהמון המון המון דברים מסביב. ופתאום כשהעזתי להיחשף למה קורה שם בתוך הלב שלי, אז פתאום גיליתי שממה. פתאום גיליתי שאני לא מרגיש כלום. וזו חוויה מאוד מאוד מפחידה, אפילו יכולה להיות עם תחושה של אשמה או של בוגדנות. אתה אומר, וואי, אתה נמצא עם בן אדם כל כך הרבה זמן ואתה לא מרגיש שום דבר אליו, איזה מין בן אדם אתה? מה, יש לך לב קרח? איזה מין אתה? מה זה הדבר הזה? עוד מעט זה יהיה אופטימי יותר. תמיד אני מתחיל ככה, אם אני מודע לעצמי. ספתח גרוע. ובאמת, השממה הזאת משאירה אותי עם הבדידות של עצמי. והבדידות היא התחושה התאומית הקשה ביותר שיש בתוך הלב. אני יכול למצוא את זה בעצם בתוך דברים שאני כבר עושה, כבר מקיים, אבל בעצם כשאני מסתכל על עצמי אני מרגיש שם ריקנות תאומית. הדברים האלה לא ממלאים אותי, הם לא משפיעים עליי, הם בעצם, יש איזה מין ניתוק ביני לבין העולם. אני כאילו חי באיזה מין, הלב שלי הוא בתוך מין אקווריום מוגן כזה, ושום דבר לא נכנס לתוך האקווריום המוגן הזה, שום דבר, לא רגש, לא רגשות. הגנתי עליו כל כך הרבה זמן, מאיזושהי סיבה, או מכמה סיבות. והאקווריום המוגן הזה, הוא מוגן לו. אני הולך לעבודה כי אני צריך לעבוד. יש לי כל מיני מערכות יחסים, זוגיות, חברות, משפחתיות, שצריך להיות שמה. האקווריום שלי מוגן. וכשאני בעצם רגע אחד רוצה להיכנס לתוך האקווריום הזה, אני מגלה שם ממש שאין שם קצה חוט. תגיד, יש משהו מכל מה שאני עושה שאתה שמח בו?
אני שואל את האקווריום הזה, אומר לי, הוא לא אומר לי לא, הוא אומר לי משהו יותר גרוע, אומר לי, אני לא יודע. תגיד, אתה רוצה ללכת לעבודה? אני לא יודע. אתה רוצה משהו? אני לא יודע. דבר איתי, בן אדם. אני לא בן אדם, אני הלב שלך. חוויית השממה היא בעצם, זה אפילו לא עניין שלא רוצה, זה לא יודע. אני ממש לא יודע. זה הנקודה שרציתי לגעת בה בעצם הערב, זה הנקודה של השממה. איך אני נחשף למקום הזה שהוא שומם, וכמה זה חשוב להיחשף למקום הזה. כי המקום הזה שהוא שומם, יש לי עניין בעצם לעבור איתו תהליך של היפוך משממה למהות, לזהות של עצמי, לשם שלי. פסוק הראשון בספר השני של התורה, שאנחנו מתחילים אותו השבוע, ואלה שמות בני ישראל, שמות, מלא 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 שמות, שמות, שמות. השם שלך זה המהות שלך, השם שלך זה המהות שלך. שזה פסוק שמובא בזוהר ובכמה מדרשים, לכו חזו מפעלות השם אשר שם שמות בארץ. שמות זה מלשון שממה. לכו תראו איך אלוהים פועל בעולם, בארץ. זה שהוא הופך את הארץ לשממה. הארץ מרמזת על הלב שלי. ולפעמים אני מגלה שהלב שלי הוא בחתיכת שממה. אל תקרי שמות אלא שמות. תדע לך שאתה יכול להפוך שממה לשם. וזאת המתנה הכי גדולה שאנחנו יכולים לעשות, זה להפוך את השממה שלנו לשם שלנו. זאת אומרת, לגלות מי אני. לגלות מה אני רוצה. לגלות מה אני לא רוצה. בעצם לתת ללב להתחיל לפעום בחזרה. להחזיר לו את הביטים שחסרים לו. בעצם המסע הזה להצליח לעבור משממה לשם הוא מסע חיים. יש משהו שהוא מאפשר לי לחיות עם השממה הזאת. הצלחתי איכשהו לתפקד, לחיות עם השממה וללמוד תורה, או לחיות עם השממה ולעבוד, להתפרנס. אני יכול בעצם לעשות כמעט הכל עם השממה הזאת שבתוך הלב, חוץ מדבר אחד, חוץ מלאהוב. רק הדבר הקטן הזה. אבל אם זה לא קריטי לי כל כך, אז אפשר לתפקד עם בלי זה. סך הכל, המכשיר מתפקד, אני יכול בעצם לעשות כמעט הכל. רק אנשים ממש דקים, עם דקות, ישימו לב שאני למעשה לא אוהב אותם, לא בגלל שאני לא אוהב אותם, בגלל שאני לא אוהב. כי אני לא מחובר לרגשות שלי שמסכימות לאהוב, לאהוב, לפתוח שמה. פלא גדול. אז הריפוי של השממה הוא קודם כל מבקש ממני להסכים לגלות אותו. כמו כל הרפואות שבעצם קודם כל הריפוי הגדול זה להסכים לגלות את המצב. מובא בזוהר שיש שני עולמות. עולם אחד הוא נקרא עולם עליון והוא נקרא הוא. עולם אחד נקרא עולם תחתון והוא נקרא אתה. פלא גדול. העולם הזה שנקרא הוא זה עולם עליון. כשאני בעצם מנותק מהלב שלי ונמצא שם ונבנה שם בעצם מגננה של שממה, אז אני מתפקד על העולם שנקרא הוא. אני מתחבר דרך העולם העליון. עולם העליון דווקא כשאין לי את העולם התחתון, אז הוא עולם שיכול לאפשר לי להישאר ריקני בלי לשים לב. אני חי את ההוא. אלוהים הוא רחוק. יש לי אלוהים רחוק. יש לי בורא רחוק. יש לי המון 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 חברים וכולם רחוקים. זה הוא. הוא זה לשון נסתר. ואפילו כשאני מסתכל על עצמי, זה חתיכת הוא, משהו רחוק, שלא ממש ברור לי איך ניגשים אליו.
כשאני חי את ההוא, אז בעצם אני רגיל לפתח מערכות יחסים רחוקות. אבא רחוק, אמא רחוקה, אלוהים רחוק, חברים רחוקים. הכל בעצם נמצא שם בהוא, בהוא. הבית יעקב הוא ספר נפלא שנכתב הבן של עמי השילוח, הרבי מאיזביצה. הוא מביא שכשבן אדם חי בתודעה של הוא, כשאני חי בתודעה של הוא, אז אני פשוט יכול להיות, לחיות שם המון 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 זמן בלי להיות מחובר לרגע אחד לעני, לעני או לעתה. הוא אומר, הדמיונות הכי גדולים זה כשאתה חי את ההוא. הדמיונות הכי גדולים שאני יכול אפילו לפתח אפילו על אלוהים, על הקדוש ברוך הוא, זה כשאני רחוק ממנו. כמה שאני יותר משאיר אותו בהוא, אז אפילו המערכת יחסים שלי איתו של אהבה ויראה, היא מערכת יחסים מעוותת לחלוטין. זאת אומרת, אני נכנס ממנו לכל מיני ג'ננות רוחניות, פסיכיות, שלא קשורות למקור בשום צורה. אני מפחד ממנו. אני רחוק ממנו. הוא גדול ואני קטן. יש לי גם מערכות יחסים כאלה שאני יכול לזהות עם אנשים שאני מכיר, במשפחה שלי, עם חברים שלי, שהם בעצם מתחילים להיות כמו בלונים גדולים כאלה ומנותקים, שאני בעיקר תופס מהם כשאני רחוק מהם. כשאני מעיז להתחיל לעשות את המעבר מהוא לאתה, זה בעצם מעבר של היכרות. זה מעבר מופלא. המעבר של ההיכרות הוא בעצם מעבר שאומר, אני לא רוצה להישאר ברמת ההוא. לא כלפי אף אחד, יהיה מי שיהיה, וגם לא כלפי עצמי. אני רוצה להתחיל להכיר. אני רוצה להכיר אותך. אני רוצה להכיר אותי. אני לא רוצה מערכות יחסים רחוקות. המערכות היחסים הרחוקות האלה הן נותנות לי בעצם דמיונות על מה זה טוב ומה זה רע. פתאום מרגיש לי שקדוש זה משהו שהוא רחוק, מנוכר, כועס, עצבני, מנותק, קצת לא הגיוני, הרבה לא הגיוני. זה פתאום מתיישב לי עם המושג דתי או קדוש. מתיישב לי שטהור זה איזה מישהו שהוא עם איזה בעיה כפייתית כלשהי. ואז אני אומר, וואו, אני גם רוצה להיות טהור. ככל שאני מצאת עצמי יותר כפייתי, אני ארגיש יותר ויותר טהור. ככל שאנשים יותר ייחסו עליי, אז אני אבין שזה יותר קדוש. וואלה, הבן אדם הזה לא חייך אליי, כבר רבע שעה, הוא בטח ממש צדיק. חבל על הזמן. אני אחפש מערכת יחסים של הוא, אני בעצם אזהה אותו לפי המרחק שיש בינינו. בעצם ההסכמה שלי לחבר הוא לאתה, את העולם העליון לבין לעולם התחתון, זה ההסכמה שלי, זה ההסכמה העמוקה שלי להיפגש עם השממה של עצמי. אני בעצם נחשף לשיממון בתוכי, ללא יודע הזה שבתוכי, ואני רוצה להתחיל לחבר אליו רפואה. אני רוצה לחבר את ההוא לאתה. כשאני רוצה לחבר את ההוא לאתה, אני בעצם מבקש להוליד את ההוא לאתה. כל דבר רחוק יכול להיוולד ממנו דבר קרוב. זה הגיוני שאני אפגוש מישהו רחוק בפעם הראשונה שאני פוגש אותו, ואז הוא עדיין יהיה הוא. אבל אם אני פוגש אותו עוד יום ועוד יום ועוד יום, אז אם הרצון שלי הוא מבורך, אז הוא בעצם יהפוך באיזשהו שלב לצאת מאיזה מקום שנקרא הוא לריפוי שנקרא אתה. ככל שאני משחרר את עולם התדמית, אז אני גם כן מתנתק, אני פחות מתחבר למערכות יחסים שנקראות הוא. אני לא רוצה תדמית ביני לבין הקדוש ברוך הוא, לא רוצה תדמית ביני לבין חברים שלי, לא רוצה תדמית ביני לבין החברה. אני לא רוצה שזה יהיה המערכת יחסים שלי ביני לבין החברה. ואני לאט לאט מרפא את השממה שלי, במקום לחיות את הגבוה שלי ולהתנתק מהנמוך,
אני בעצם לאט לאט נחשף למה הולך שם בתוך המערכת הזאת. אני מוכן להיחשף לרגשות שלי. אני רוצה להיחשף לרגשות שלי. אני רוצה ללמוד לדבר אותם, להיות ורבלי בעולם הזה שנקרא אתה. ממש פלא גדול. זה דבר מופלא, כשאני מצליח לתאר רגש, זה חוויה מדהימה. כשאני לא מצליח לתאר רגש, אז הוא עדיין בעצם נשאר שם איזה ניתוק מסוים. ועדיין אין שם ריפוי. הרבה מהעקשות שלי ומהקושי שלי בעצם להוליד דבר חדש, הוא מגיע מתוך פחד ומתוך בושה. אני מתבייש להיות מי שאני. אני מתבייש לדבר את הרגשות שלי, אפילו לעצמי. אני מתבייש לגלות את הרגשות שלי לסביבה. פלא גדול. רוצה לדבר איתכם על המושג הזה שנקרא השגחה פרטית. לא הטייטל הקשרותי. השגחה פרטית במובן בשאר המובנים. אני מסתכל ואני אומר, האם יש השגחה פרטית או אין השגחה פרטית? איזו שאלה עמוקה. זאת שאלה מאוד מאוד אישית. האם יש השגחה פרטית או אין השגחה פרטית? האם אני מוכן להשגיח באופן פרטי על הכאבים שלי? כי אם אני מוכן להשגיח על הכאב שלי ולהיות שם, להשגיח זה תשומת לב. להיות שם בתשומת לב, אז אני יודע שגם הקדוש ברוך הוא משגיח עליי באופן פרטי. ואם אני משגיח באופן כללי כזה, בכללי מה שנקרא, אני לא לגמרי שם על הרגשות שלי, וממילא גם אני לא שם על הרגשות של האחר, אבל אני גם לא ממש בעצם יצא לי לבקר בתוך החלל התחתון הזה, שנקרא הגוף שלי, הנפש שלי. אני לא משגיח שם, אלא ברגע שעולה כאב, אז אני אומר לכאב הזה, יאללה, אתה יכול, אין מה לעשות, זה החיים. אז בעצם הכאב הזה עושה לי פרצוף של הכלבה שלי, ליבה, ככה. מוריד את שתי האוזניים שלו ואומר לי, בונה, אתה לא רואה אותי, אה? ואני אומר לו, לא, אני לא רואה אותך. מה, אתה לא משגיח עליי? לא, לא משגיח עליך. אז אין השגחה פרטית. לא, היום אין השגחה פרטית, אני במצב רוח לא טוב. תבוא מחר, יהיה השגחה פרטית. יש לי בעצם בקשה עמוקה להיות בהשגחה פרטית, בעצם להשגיח על הפרטים של כוחות הלב שלי, לאט לאט ללמוד להשגיח עליהם, לשים לב לשממה הזאת. ברגע שאני שם לב לשממה, אני מתחיל בעצם לעבור לתנועה שנקראת השגחה פרטית. אני מצליח בעצם לשים, אני נמצא עם השממה הזאת, אני יכול אפילו לכאוב אותה, אני יכול להיות שם בתוך המקום הזה. ואני מוכן לאט לאט לרפא ולחבר בין הגבוה הזה שנקרא הוא, לבין הנמוך הזה שנקרא אתה, שנקרא אני. המסע הזה שנקרא יציאת מצרים מובא בכתבי הארי הקדוש, שיציאת מצרים בגוף האדם היא נמצאת במיצר הגרון, בין האזור של המוח והמחשבות לבין הגוף, המידות, הלב. יש שם באמצע צוואר, כידוע, בין המוח והגוף. והאזור של הצוואר הוא נקרא מיצר הגרון, מצרים. יציאת מצרים זה היציאה מפה, מהגבוה שלי, אל הנמוך, מההוא לאתה. אני בעצם יודע המון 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 דברים בראש שלי, אני אוסף המון מידע. מידע תורני, מידע לא תורני, כל מיני דברים, כל מיני מידע שמגיע אליי, אבל המידע הזה הוא עוד לא קשור אליי. איזה חוויה. איזה חוויה זה לשמוע תורה מבן אדם שמדבר תורה שלא קשורה אליו, חוויה מתישה מאוד. זה חוויה מאוד מאוד מתישה. גם אני, כשאני מוצא את עצמי קורא, לומד תורה או מלמד תורה שהיא לא קשורה אליי, אני מוצא את עצמי מתיש את הבן אדם שנמצא לידי. כי אני מדבר איתו בעצם בלי תהליך עמוק שעבר
ירד פנימה, שסכים להיוולד. אני בעצם מדבר סטיקרים, אני מדבר כל מיני דברים שנמצאים בגבוה שהם ממש לא כל כך רלוונטיים. הנקודה הרלוונטית היא הנקודה של הגרון, מיצר הגרון. האם הדברים עברו דרך הגרון? או שהם מהפה לחוץ, בעצם הם לא עברו, לא נכנסו לגרון ויצאו מהגרון. אני אסביר את זה. בעצם יש לנו שני מיני לידות. יש לידה אחת פנימה ויש לידה אחת החוצה. כשאני בעצם מבקש קודם כל לרפא את השממה שנמצאת בפנים, אז אני, שלום עליכם, אז אני מבקש להוליד את עצמי פנימה. בעצם את מה שאני יודע, שזה מדהים, כל מיני דברים שאני יודע אותם, אני רוצה לחבר אותם למי שאני, לאופי שלי. כשאני מצליח להוליד בין מה שאני יודע, משהו שהוא קשור לאישיות שלי, לאופי שלי, אז מתחיל להיות ריפוי. כל עוד אני לא מצליח לעשות הקשר ועדיין יש שם את הזכוכית של האקווריום, אז אני יכול לדעת המון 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 סיסמאות, והן לא עוזרות לי בכלום בחיים. כי עדיין לא פתחתי את הזכוכית הזאת של האקווריום. אני בעצם יודע המון המון מידע, ואני עוד גם בן אדם חכם, אז עוד יותר גרוע, אני מוסיף עוד ועוד מידע, ובעצם הכל נמצא על האקווריום הזה, שהוא נטוש, שהוא בשממה, שנטשתי אותו כל כך הרבה שנים, כי לא האמנתי בעצם שיש מושג כזה שנקרא אתה. לא האמנתי שיש מושג כזה שנקרא אני. לא סיפרו לי שבעצם זה רלוונטי להיות אני. ולא רק שזה רלוונטי, זה בסדר להיות אני. זה בסדר להיות אני עם החולשות שלי, עם התשוקות שלי, עם התשובות שלי, עם השאלות שלי, זה אני. כל זה, זה חלק מהאני. לגלות את המושג הזה שנקרא אני, את השם שלי, מה השם שלך, מה השם שלך, זה חלק מאוד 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 משמעותי במסע של החיים, ממש. זאת אומרת, יש לי עניין במסע של החיים שלי לגלות מה הולך שם בתוך המערכת הזאת. אם נפגעתי, אם לא נפגעתי, אם אני עצוב, אם אני שמח, לאט לאט, כשאני מסכים רק לשבת בתוך השממה הזאת, בלי להיבהל ובלי להאשים ובלי לברוח לנקודה שנקראת ההוא. ההוא יכול, אני יכול להתאפס אליו בכל הנצורות. בצורה אמונית אני בעצם נהיה פתאום איזה מאמין צדקן שנתפס לו על ההוא. בצורה מאשימה אני מאשים את ההוא בחיים שלי, איזה בן אדם. ובעצם יש לי בקשה גדולה להיות פה בשממה. אני נמצא בשממה, כשאני מעיז להיות בשממה, אז משהו מתחיל להיפתח. כמו שכתוב בהגדה של פסח, ושאינו יודע לשאול, את פתח לו. זה מציאות שכשאני לא יודע לשאול, זה אומר שיש משהו חסום. בהגדה אומרים שכל ארבעת הבנים פתוח להם. חוץ מזה שאינו יודע לשאול, שחסום לו. אז פתח לו, כי חסום. יש שם איזו חסימה מאוד מאוד גדולה. כל השאר יש להם בעצם עולם פנימי מאוד מאוד מפותח. יש את הרשע, יש לו עולם פנימי מפותח. גם להיות רשע זה לא פשוט. גם התם וגם החכם, יש להם עולמות פנימיים מפותחים. הם חיים. אבל זה שאינו יודע לשאול, הוא פוגש בעצם עולם פנימי של שממה. הוא לא מכיר את העולם הפנימי שלו בכלל. זה שאינו יודע לשאול, אני מצליח לזהות אותו גם בתוכי, במקומות שעוד לא הסכמתי להיפתח אליהם. פשוט שממה. אני לא מכיר את השפה הזאת. אין לי אפילו התנגדות שמה. אין אני שמה. אין אני. אני יכול לעשות אידיאולוגיה מזה שאין אני, אבל אין אני זה מצב מאוד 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 קשה כשאין אני. כשאני חוזר בתשובה ואני לגמרי ברוחניות ואני לא פוגש את האני, אני יודע שזה ממש לא הזמן להתחתן עכשיו. כי עדיף לי כשאני אתחתן, שיהיה אני שמה. זה מאוד מאוד תנאי חשוב להתחתן. גם לא כדאי להתחייב למשהו לעשר שנים הבאות, כל עוד אין את הנקודה הזאת המופלאה שנקראת אני. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. פלא גדול. יש פה שמות, בעצם מהויות של בני ישראל שהם באים מצרימה, שהם החליטו להיכנס לתוך המיצר הזה. המיצר הזה
הוא הריפוי שלי. המיצר הזה זה בעצם ההולדה שלי. אני בעצם הולך ללדת. כמו שיש לידה, אז ככה יש לידה דרך הגרון. ככה מובא בספרי החסידות, על פי המקובלים, שבעצם הגרון הוא הלידה בין הראש לבין שאר האיברים. פלא גדול. אז קודם כל יש לידה אחת פנימית. הלידה הפנימית זה שאני מצליח לדבר פנימה. אני מצליח לדבר לתוך הלב שלי. אני מצליח לתמלל אותו פתאום, לדבר אותו, ולתאר לאט לאט הרגשות. אני מתחיל לתאר, אני מתחיל להגיד כשאני בדיכאון, אני אומר את זה. כשאני שמח, אני אומר את זה. כשיש משהו שהוא פוגע בי, אני אומר את זה, אני מצליח לזהות את זה. דיברנו ביום שני על המושג הזה שנקרא פרקים. ולהתפרק. אנחנו עשויים פרקים פרקים. כשיש לי בעצם את היכולת לזהות את המפרקים של הדברים, אני מבין שאין שום דבר שהוא מקשה אחת. בנקודה הזאת יש לי כאב, בנקודה הזאת יש לי שמחה. ככל שאני לומד בעצם לדבר את זה, אז הגרון שלי בעצם מופנה פנימה. פלא גדול. ככל שאני מדבר מההוא, שזה בעצם המחשבות שלי, המון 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 ידע שאני יודע, אני יודע, אני יודע, אני יודע, ואני מתחיל להגיד מה זה אומר לי, באמת, מה זה אומר לי, למקום שאני באמת חי אותו, שזה אני. אז אני מצליח להיוולד. אז לאט לאט נולד משהו מדהים, האישיות שלי, היא לאט לאט מתגלה. אנחנו בעצם משתרשים, הנשמה היא משתלשלת מהעולם העליון אל העולם התחתון בתהליך של שנים. זה בעצם לוקח לנו הרבה שנים להשתרש. בהתחלה, לפני שאני משתרש, איך אתה יכול לדעת אם אתה פוגש את השממה שלך או לא? כשאני עוד לא משתרש, אני מדבר במושגים של אידיאולוגיות. אני אומר מה טוב ומה רע, ואני גם אומר את זה בשיא הרצינות. ברור לי שיש דברים שהם טובים, ויש דברים שהם הכי טובים. זה מצב שהוא עוד לא מושרש אצלי. ככל שאני יותר משתרש, יותר מעניין אותי מה נכון לי, ומה טוב לי, ומה מקדם אותי. ופחות מעניין אותי מה טוב ומה רע. זה פחות הנקודות שאני מתעסק בהן. זה פחות מעסיק את העולם הפנימי שלי, ההוא, האידיאולוגיה. זה טוב ללכת לקרבי או זה רע ללכת לקרבי? זה טוב ללכת לצבא או זה רע ללכת לצבא? אלה שאלות, לא יודע, שהן לא באמת מעניינות אותי. אבל השאלה שלי עכשיו, בגיל 18, אם זה טוב לי ללכת לצבא או זה לא טוב ללכת לצבא? אם זה נכון שאני אהיה בכזה מקום או זה לא נכון שאני אהיה בכזה מקום? זה היכרות עם האישיות שלי. מה בעצם אני מחפש? מה אני מחפש? זה נורא נורא מבלבל, כי ההוא אומר לי מה צריך לחפש. אתה צריך, ואז שואלים אותך בשידוך מה אתה מחפש? אני מחפש אישה עם מידות טובות. נה, יופי. אשריך, אחי. בונה. טוב שדיאקת אותי, כי רציתי להביא לך מפלצת, אבל עכשיו בעצם... עכשיו שאמרת לי שאתה מחפש מישהי עם מידות טובות, אז זה מצוין. זה באמת נקודה לא כל כך רלוונטית, הנקודה הזאת. אבל אם אני בעצם מצליח לאט לאט לגלות את הנקודה של האישיות שלי, אני אגלה שבעצם ככל שאני יכול לפגוש אנשים, שאני יכול לפתח את המערכת יחסים אמינה של להיות אני אתה, ולא להיות אני הוא. אז אני מבין שזאת מערכת יחסים שאני מחפש. זה משהו נורא נורא פשוט, אבל הוא נורא נורא לא מובן מאליו. ממש לא מובן מאליו. הלידה הראשונה היא בעצם לרפא את השממה הפנימית. אני מרפא את השממה הפנימית בזה שאני לאט לאט לוקח את הדיבורים הגבוהים שלמדתי, שאספתי, ולאט לאט אני מנסה להוליד אותם פנימה לתוך האישיות שלי. אני מברר אותם מה נכון לאישיות שלי,
מה מתחיל לשוחח עם השממה ולעורר משממה שם מה, לשם מה, משמעות. פתאום השממה מתחילה לפרוח כשאני מתחיל לדבר אליה, כשאני מתחיל להיות בהשגחה פרטית, כשאני מתחיל להיות בתשומת לב. אני מתחיל להיות בתשומת לב, והמקום שמתחת בתוכי מתחיל להיפתח. זה נקרא בעצם מעבר הגרון, מיצר הגרון, שאני בעצם מתחיל, אני מתחיל להיות בעצם רגיש למה שאני בעצם אספתי באמונות שלי, בתפיסות שלי. אני מתחיל להיות רגיש לזה ברמת הטעמים, אני נותן לזה לאט לאט להיכנס לי לתוך הגרון, לדבר את זה, להרגיש את זה. פלא גדול. יש הקדימה של הצוואר, הוא נקרא גרון, המאחורה של הצוואר נקרא עורף, אותיות פרעה. העורף זה בעצם המקום שהוא לא מוכן להוליד, כמו משל של אישה שהיא מקשה לילד. יש קושי, גם העורף הוא האזור שהוא בעצם נהיה פתאום נוקשה. כשאני מרגיש את העורף שלי, גם פיזית אני יכול לפעמים להרגיש במציאות מסוימת שהעורף הוא נתפס, פתאום מתקשה, פתאום נתפס. יש התנגדות להשתנות. כשאני אוסף המון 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 מידע ואני מפחד משינוי, אז העורף הוא מתקשה, נקודת פרעו. והיא לא מאפשרת לי בעצם להוליד את עצמי, להוליד דבר חדש. פרעו, אני יכול להיות מאוד מאוד שופטני כלפיו, להגיד איזה מלך רשע זה, באמת עשה הרבה דברים רעים. אבל פרעו, הפרעו בעצם שנמצא בעורף שלי, הוא נורא נורא מפוחד, הוא חרדתי, בגלל זה הוא כזה נוקשה. הוא חרדתי, הוא מפחד שאני אשתנה, הוא מפחד שאני ילד, כי פרעו הוא יושב על עולם התדמית, שהוא נמצא מאחור, בעורף. בעצם המקום הזה שאני רוצה לרפא הוא מקום בעצם שהעורף הוא לא יהיה האיבר המוביל שלי בהולדה וימנע בעצם, אם יש לי אפילו נטייה מסוימת, להתנגד להוריד ידיעות פנימה. בעצם אני יודע שברגע שאני מוריד את הידיעה פנימה, אז אני הופך להיות אנושי. וכשאני לא מוריד את הידיעה שלי פנימה, אז אני כמו איזה מלאך. זו חוויה נורא נורא כיפית ומנותקת להיות מלאך. בעצם אני יכול ללמוד תורה, לצורך העניין, תורה גבוהה, ולהיות עם עיניים בוהקות, מנצנצות, טיפה פוזלות, לא לגמרי ממוקדות, ולהרגיש ממש טוב עם עצמי. להגיד, וואו, וואו, כאילו זה באמת נכון. אין ייאוש בעולם כלל. אם אני אומר את זה ככה ממקום, מהמקום הגבוה שלי, אז אני באמת יכול להרגיש טוב עם עצמי. אבל אני בעצם, אני בניתוק. הפרעו שבי מתחזק, העורף שבי ממש מקבל עוצמה מאוד מאוד חזקה, והוא נועל את הידיעות שנקראות הוא לרדת ולהיוולד באופן הכי טבעי שיש. הלידה היא נקראת מצרים. מצרים זאת לידה. מיצר הגרון זה בעצם המקום שאני מוכן, אני מוכן בעצם לצמצם את עצמי. זאת חוויה נוראית. גם כשבן אדם הוא... הוא בוחר אישה, כשאישה בוחרת איש, בעצם עובר תהליך של מצרים, של צמצום. כי לפני זה בעצם יש לו את הכל, הוא בעצם נמצא באיזה אוצר הנשמות כזה. יש סיפור כזה על נער שהוא ניגן על גיטרה עם 6 מיתרים, ואז נקרא לו מיתר אחד, אז הוא ניגן עם 5 מיתרים, יכול לנגן פחות שירים, נקרא לו עוד מיתר, ניגן פחות שירים, נקרא לו עוד מיתר, ניגן פחות שירים, בסוף נשאר לו מיתר אחד, היה לו איזה כמה שירים, ואז נקרא לו המיתר אחד, יכל לשיר את כל השירים שבעולם. פלא גדול. פלא גדול. זהו, אני כבר לא תלוי בדבר הזה, המעצבן שנקרא אישיות. התנתקתי עם האישיות שלי, אז אני יכול הכל. פלא גדול. העירו לי שאני אומר פלא גדול, לא במקומות הנכונים גם כן.
מבקש סליחה. המעבר הזה בעצם מהגבוה לנמוך הוא מעבר של מיצר, הוא מעבר של מיצר שבעצם מתחיל לצמצם את כל את כל הידע הזה, והוא אומר כל הידע הזה הוא לא רלוונטי לי כרגע, הוא מדהים, אני מעריך אותו, אני לא מזלזל בו בכלל, אבל הוא לא רלוונטי לי כרגע להתפתחות האישית שלי. התפתחות זה משון פתיחות. אני נפתח למקום הזה שהוא מוכן לצמצם את כל הגדול הזה כדי להוליד דבר חדש, את האישיות שלי. ואז ההרחבה שתתגלה היא הרחבה שלי, האישיות שלי. איזה מתנה עצומה הזאתי, כשאני נפתח לאישיות של עצמי. זאת מתנה עצומה. זה בעצם גיליתי מהשממה שם. השממה הזאת הפכה לשם. זאת נקראת שממה פנימית. ואני מצליח לרפא אותה רק כשאני מסכים בעצם ללדת. להוליד בעצם את האני החדש. וזה לוקח זמן. אני לא, גם כמו שלידה היא דבר שצריך להתפתח, אז גם לידה פנימית צריכה להתפתח. יש שממה פנימית ויש שממה חיצונית. שממה חיצונית זה גם לא פשוט. שממה חיצונית זה אומר עכשיו הצלחתי להוליד משהו פנימה, שזה מדהים, ועכשיו אני רוצה להוליד את זה החוצה. אני רוצה לדבר את הדיבור שלי. אני ממש ממש רוצה לדבר את מי שאני. וואי, איך אני רוצה לדבר את מי שאני. אני נמצא מול המשפחה שלי ואני מגלה שממה חיצונית. אנחנו מדברים, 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 לא מדברים על כלום. כי לרגע אחד לא דיברתי את עצמי, אז זה לא רלוונטי כל מה שדיברנו. כל מה שדיברנו היה בעצם מסביב, כי לא הסכמתי, כי אני בעצם לרגע אחד במהלך כל השנים האלה שאנחנו מסתובבים ביחד, לא הסכמתי לגלות להם דיבור אחד כנה של מי שאני. זה נקרא להפריח את השממה החיצונית. לגלות את השם שלי כלפי חוץ. וזה דבר שאני לא יכול לעשות אותו בבת אחת. אני לא יכול, כי בעצם גם שם יש תהליך עמוק שקודם כל התפתחות של הבפנים שלי, עד שהוא מתפתח ומתפתח ומתפתח, ורק אז הוא מעיז להתגלות. אבל גם זה, יש כמה דברים שמסוגרים אותי מלגלות החוצה. עוד אקווריום. עכשיו שאני בפנים, אני מגלה את האקווריום כשאני בתוכו. זה גם חוויה די מתסכלת. בעצם יש, אני כבר מתחיל להיות אפילו אני די מפותח, עם המון השגות, המון דעות, המון דברים שהוא אוהב ודברים שהוא לא אוהב, אבל אני לא מגלה אותו. פשוט אני נסתר. כמו שיש צדיק נסתר, יש אני נסתר. פלא גדול. אף אחד, אני לא אגלה לך מי אני. למה לא תגלה לי מי אתה? מה הקטע שלך? לא אגלה לך. למה לא תגלה? תגלה. לא אגלה. למה? כדי שאני אגיד שאף אחד לא קולט אותי. אני אצא מהמפגש הזה ואני אגיד, אף אחד לא קולט אותי. ככה אני אגיד. אבל באמת, אני מפחד לגלות את הדיבור שלי. גם כשהוא מתחיל להיות בשל, אני נורא נורא מתבייש בלגלות מי אני. יש לי עניין לגלות מי אני. פלא גדול. יש פסוק מופלא בזוהר. זאת אומרת, הפסוק לא בזוהר, הפסוק שיר השירים. הזוהר מפרש אותו בצורה מופלאה על המקום הזה של להוליד את עצמך. איתי מלבנון קלה. איתי מלבנון תבואי, תשורי מראש המנה. פלא גדול. איתי מלבנון קלה. איתי מלבנון תבואי, תשורי מראש המנה. הוא מביא שהקול והדיבור הם כמו חתן וקלה. איזה כיף זה שמתחתנים הקול והדיבור. אבל יש הרבה פעמים שהקול והדיבור הם בפירוד מוחלט. זאת אומרת שאני מדבר לא את הקול של עצמי. בעצם אני לא כנה לא ברמת המילים, אני לא כנה ברמת הקול. זה משהו הרבה יותר, הרבה יותר פנימי. אני לא מצליח להוציא את הקול שלי ליד הבן אדם הזה. לא מצליח, איכשהו יוצא לי איזה משהו טיפה גבוה מדי, נמוך מדי, איכשהו משהו שם מתכווצץ, לא יודע איך להסביר את זה.
זה משהו נדפק שם ביציאה של הכל. המילים יוצאות, אבל זה לא קשור, זה לא מגיע מבפנים מהקול שלי. אני לא אמיתי איתו. אני לא אמיתי עם עצמי כשאני לידו. איזה חוויה מדכאת. ואז הוא אומר, החתן אומר לקלה, הכל אומר לדיבור, אומר, תקשיבי, איתי מלבנון קלה, תעשי לי טובה. בואי נעשה את המסע הזה ביחד. איתי מלבנון קלה, איזה פלא גדול. רק פה אפשר לעצור ולהתמוגג על המילים של הזוהר הקדוש. איתי מלבנון קלה, תקשיבי נשמה, יש לי בקשה קטנה אלייך. כשאת יוצאת החוצה, בואי נעשה את זה ביחד, סבבה? פעם באה. בואי ננסה שהדיבור יהיה ביחד עם הכל. אל תוציא פתאום דיבורים כאלה שממש לא משאירים אותי פה לבד, בתוך האקווריום. כי הקול שלי נמצא בתוך האקווריום. פלא גדול. איתי מלבנון קלה. מלבנון זה בעצם המקום הגבוה שנקרא ליבון המוח. לב נון. העומק הלב הוא נקרא לבנון. שער 50 נקרא נון, לבנון. העומק של הלב הוא נקרא לבנון. איתי מלבנון, בואי קודם כל נרד ביחד לדבר לתוך הלב. איתי מלבנון קלה. בואי נדבר ביחד לתוך האישיות של הבן אדם הזה. איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון, תבואי. תבואי דרך הגרון ונדבר פנימה לתוכי. ואחרי שאני אדבר פנימה לתוכי, ואני בעצם נצליח להוליד קול ודיבור בתוך הלב שלי, ולהפוך מהשממה לשם, תבואי, תשורי מראש המנה. אז כשאנחנו נדבר החוצה, זה יהיה כבר שירה. תשורי. תשורי מראש המנה. דעת מאיפה את יכולה לשיר? אנחנו יכולים לשיר רק כשאנחנו מאמינים. רק כשאני מאמין בבן אדם שם ממולי, שאני יכול להביא את עצמי לידו. פלא גדול. פלא גדול. בזוהר אומר שכשבן אדם מחבר את הקול והדיבור שלו ביחד, הוא כבר לא מדבר, הוא שר. זה חזק. אתה כבר מפסיק לדבר. פלא גדול. כשאתה מחבר את הקול שלך והדיבור שלך ביחד, אתה כבר לא מדבר יותר, אתה כבר שר. כשאנחנו רוצים למצוא זיווג, אנחנו מבקשים בן אדם שאני אוכל לשיר איתו. שאני אוכל להיות ישיר איתו. תן לי לשיר איתו, תן לי להיות ישיר איתו. אין לי כוח בעצם להיות מאחורי אקווריומים. אין לי כוח לשממה. שמגלה לי כל הזמן לשם מה, לשם מה, לשם מה. בשביל מה? כל כך הרבה מילים. בלי העומק שמגיע, בלי הקול שמגיע. זה כל כך מעייף הרי. והעורף נהיה קשה ומחאיב ומעייף. בעצם הבקשה העמוקה הזאת גם לגלות את השממה שבחוץ. להצליח להיות אני ליד האנשים האלה שמבחינתי כרגע הם עדיין בגדר של הוא. זה יכול להיות ההורים שלי, חברים שלי. יכול להיות הבן זוג שלי. יכול להיות הרב שלי, יכול להיות המורה שלי. זה אנשים שאני עדיין לא סומך עליהם שהם יוכלו להכיל את מי שאני. ממש ככה. ויש לי בעצם בקשה עמוקה, עמוקה מיני ים, שאני אצליח בעצם לצעוד את המסע הזה, מההוא לאתה. בעצם מהמקום הזה שעובר דרך הגרון, דרך מיצר, דרך המצרים, להוליד את האישיות שלי לתוכי, להתחיל לגלות מה זה הדיבור שלי, מה זה הקול שלי. אני מבין שכל עצה שאני מקבל, היא צריכה לעבור דרך הגרון פנימה לתוך הלב, לעבור שם בישול עמוק. כל תורה שאני לומד, כל ידע שאני לוקח, כל מצווה שאני עושה, אני בעצם רוצה שהם יעברו פנימה. לא רוצה שהם יהיו רק בחוץ. הם יעוררו בעצם את השם הפנימי, ואחרי זה יעוררו את השם החיצוני. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. זאת אומרת שכל כתוב במדרש, אלה שמות בני ישראל, הם נקראו בשמותם על שם גאולתם. פלא גדול. פלא גדול, כי הגאולה שלנו זה השם שלנו. ואני מגיע למצרים כדי לגלות את הגאולה שלי, את השם שלי. המצרים
זה בעצם הרגע שאני מתחיל להיוולד בו. כי בעצם כל עוד אני בתודעה של מוח, תודעה של ההוא, תודעה של גבוה, אני בעצם עוד לא נולדתי. וזה חלק שהוא יחסית תקופה לא קשה בחיים שלי. מתי התקופה הקשה בחיים שלי? כשאני בא להיוולד. ואז אני מתחיל להרגיש את המצרים הזה. ואז אני מתחיל להרגיש את הצרות, אני מתחיל להיחשף לשממה. כשאני מתחיל להיחשף לשממה, אז אני צריך לשמוח, כי אני אומר, וואו, זה שאני נחשף לשממה, זה אומר שהיא הולכת להיות בהפריה. אני לא הולך לוותר על הדבר המופלא הזה. זה כואב, אבל אני יודע שזה הגאולה שלי. נקראו בשמותם על שם גאולתם. לכו חזו מפעלות השם אשר שם שמות בארץ. השממה הזאת שאני מגלה בארץ היא בדיוק, אל תקריא שממה, שמות אלא שמות. תדע לך שהשממה הזאת זה בדיוק השם שלך. זה הגאולה שלך, כי עד בעצם שאני לא גיליתי שיש לי שממה בתוכי, שיממון בתוכי, הייתי יכול לחיות בתודעה של אידיאולוגיות כל החיים שלי, לברוח לאידיאל. אני יכול, אידיאל זה דבר כל כך מעסיק, שאני יכול בצדקנות נפלאה לאידיאל כל החיים שלי, ולא להיוולד רגע אחד, להיות עם האישיות המופלאה שהבורא תמן בתוכי, את השם שלי, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, כל אחד יש לו את השם שלו, הוא מגלה לו מי הוא. פלא גדול. ההולדה הזאת היא בעצם כדי להיוולד, הרגע שזה מתחיל לכאוב לי, שאני חי בהו, ויש לי איזה מקום שהוא אינו יודע לשאול, ואני כואב את האינו יודע לשאול הזה, אני יודע שהשלב הבא שהולך לקרות, זה את פתח לו. השלב הבא שהולך לקרות, זה הולדה. זה הולדה. אני רק צריך להיות בעצם מודע, העבודה שלי בעצם המשמעותית, היא שכשאני מגלה את השממה, לזהות, להבחן שאני לא בהתנגדות, שאני לא בפרעו, שהעורף שלי לא מתחזק פה, אני לא בהתנגדות, אני רוצה בעצם להיוולד, אני מסכים להיות בהרפאיה של הולדה. אני מסכים בעצם לצאת למסע של הולדה, וזה פלא גדול הדבר הזה. ככל שהמסע של ההולדה הוא יהיה יותר בשחרור, יותר בהרפאיה, אז אני אסכים להיוולד, אני אשים לב לזה. אני שם לב לשממה הפנימית, ואני שם לב לשממה החיצונית. כשאני מגלה את השממה החיצונית, אני יודע שעוד מעט, יכול לקחת כמה זמן, מהשממה הזאת יתגלה שם. אני רק צריך לא לברוח מהשממה, בעצם להיות שם, להיות בכאב הזה, להיות שם מדי פעם, להסכים להיות שם, ולאט לאט אני מרחיב את המיתרים של הגרון שלי בשביל להוליד את האישיות שלי כלפי חוץ. אני לאט לאט מתחיל לתרגל, לדבר דיבורים שהכל והדיבורים ביחד, דיבורים של אמת, דיבורים של כנות. כל פעם שאני אומר דיבור אחד של כנות, הוא מרחיב לי את הגרון. זה פלא גדול. אני מזהה באיזה מקומות אני בשממה, ואני מתבונן האם זה יגיע הזמן לדבר שם דיבור של אמת. אספר לכם סיפור מופלא, סיפרה לי אותו אשתי, היקרה כמובן. סיפור מופלא על רבי שמחה בוני מפשיסחה. איזה שמות. רק השם לבד זה כבר, אתה לא צריך יותר מזה. רבי שמחה בוני מפשיסחה. תענוג. זה שושלת בעצם של חסידים מאוד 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 מהפכנים, מאוד מיוחדים, שהם גם תולדה שלהם היה הרבי מקוצק, והרבי מקוצק יצא מהשילוח. רבי שמחה בוני מפשיסחה, הוא היה רבי מאוד מאוד מיוחד, הוא היה תלמיד של היהודי הקדוש, שהם היו אנשי אמת מאוד מאוד מיוחדים, אנשים לא שגרתיים, ומאוד מאוד לא רצו להביא תורה שהיא משמרת את מה שהיה, אלא רצו להביא את התורה כתורה מהפכנית שעושה שינויים משמעותיים בחיים. אז הוא מספר, היהודי רבי שמחה בוני מפשיסחה, שלום עליכם, הוא מספר סיפור, הוא אומר, פעם אחת הייתי עם החבורה, הייתי באיזה מקום, היו שם את החסידים שלי והיו שם כל מיני אנשים אחרים, וממש, ממש, ממש רציתי לספר איזה מעשייה. הרגשתי שזאת מעשייה מדהימה. אבל מה, המעשייה הזאת הייתה כזאת מדהימה, שהתביישתי לספר אותה. כי
היא הייתה ממש מעשייה לא תורנית בכלל. היא לא מתאימה לרבי לספר כזאת עם מעשייה. ואז בא אליי היצר הרע ואמר לי, שמע, בן אדם, אתה רבי, בכל זאת. זה לא מתאים שתספר כזאת עם מעשייה. ואני אומר ליצר הרע, שימו לב, היצר הרע, אומר לו את זה. אני אומר ליצר הרע, שמע, אני ממש חייב לספר את המעשייה הזאת, אני מרגיש שהיא כזאת אמיתית, והיא נוגעת בנקודה. אבל אומר לי, שמע, זה מקסים, אבל זה לא מתאים לרבי לספר כזאת עם מעשייה. אתה בכל זאת, אתה רבי, יש לך, אתה יודע, זה לא מתאים. אומר לו, תקשיב, אבל אני ממש רוצה לספר את המעשייה הזאת. אומר לו, לך תדע כמה תלמידים יעזבו אותך אחרי שתספר את המעשייה הזאת. מה, בגלל מעשייה אחת? בטח, מה? מה, זה מעשייה אחת, זה גורלי. תשמע, וגם אל תשכח שאתה רבי. בסדר, אמרת לי כבר שאני רבי. בסדר, הבנתי. אבל אני חייב לספר את המעשייה הזאת, כי היא נראית לי מעשייה ממש חשובה לספר. בקיצור, אמרתי, אתה יודע מה? בשביל מעשייה כזאת שווה היא לא להיות רבי. פלא גדול, פלא גדול. שחררתי את להיות רבי, ככה אומר רבי שמחה בוני מפשיסחה, וסיפרתי את המעשייה. אומר, כל החברים שהיו קשורים אליי התגלגלו מצחוק. ואלה שלא היו קשורים אליי אף פעם, אחרי המעשייה הזאת, נהיו מחוברים אליי, לב בלב. פלא גדול, איזה סיפור, איזה סיפור מופלא. הסיפור המופלא הזה, כמה פעמים אני מתבייש. כמה פעמים אני מתבייש לגלות מי אני. כמה פעמים אני מתבייש באישיות שלי, בגוף שלי, בנפש שלי, בנשמה שלי. אני מתבייש במי שאני, כי אני אומר, ברגע שאני אגלה את מי שאני, זה בעצם סותר את איך שמכירים אותי. זה סותר את איך שמכירים אותי, כאילו זה לא, אני לא יכול, זה לא מתאים לאיך שמכירים אותי. פרעו אומר לי, תקשיב, אתה לא, זה לא מתאים לתדמית שאתה פיתחת במהלך השנים. ואני אומר לו, שמע, התדמית הזאת, המחיר שאני משלם עליה הוא יקר מדי. אני משלם על התדמית הזאת את מחיר השממה, ולא מתאים לי לשלם את המחיר הזה. ושווה לי לוותר על כל תדמית ולרפא את השממה בשם, באישיות שלי, במהות שלי. כי ברגע שאני אגלה את האישיות שלי, דרכה תעבור התורה שלי. דרכה תעבור התפילה שלי, דרכה יעבור הייעוד שלי. ואלה הרפואות האמיתיות. יש לנו את התפילה לרפא את כאבי הבושה. לרפא את כאב הבושה. הבושה הזאת שלא מאפשרת לי להיות אני ליד המשפחה שלי, ליד החברים שלי. שאפילו לא מרשה לי להיות אני ליד עצמי, כי אני מתבייש בעצמי, מעצמי, עד כדי כך. יש לנו את התפילה העמוקה הזאת לרפא את הבושה ולהסכים ללדת בעיתו ובזמנו, ללדת פנימה את האישיות שלי לתוכי, לגלות מה אני רוצה, לגלות מה אני לא רוצה, לגלות מה שייך לי באמת, בכנות, בצורה נורא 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 פשוטה ואמיתית ומבורכת, ואחרי זה לגלות את השם שלי לבריות. Nine, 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 nine
זכות. איזה זכות.